אני ואופירה 18 שנה ביחד. מתוך זה רבנו 8 שנים. רציני. כאילו יש בינינו כל הזמן חיכוכים, את יודעת, כמו גבר ואישה נשואים. כל הזמן רבים, משלימים. אני רבתי איתה מלא פעמים לפני, ולא עזבתי את התוכנית. אני עזבתי את התוכנית כי מיציתי. באמת מיציתי. עכשיו, אופירה, זה כבר סיפור אחר, אני לא אגיד לך שלא רבנו. היה פיצוץ מטורף, היה בינינו סמסים. היא רצתה לעלות, אני לא רציתי לעלות, היא כעסה, אני לא כעסתי, והיא לא הייתה בקשר איתי איזה חודש וחצי. ואז פתאום היא שלחה לי איזו הודעה, אז כתבתי לה הודעה קשה, חזרה, והיא חזרה אליי, ובהודעות, היה פיצוץ. רבנו, והחלטתי שאני יותר לא חוזר לתוכנית הזאת, קיבלתי הצעה מרשת ועברתי. והיום אתם גם לא אומרים? לא, לא מדברים. באמת, אין לי מילה אחת רעה להגיד על אופירה. אז למה אתה לא מתקשר אליה? היא חסמה אותי.